שהגיע מהעתיד, במכונת זמן לכדור הארץ, ואני רק נראה ככה. זה רובוט מאוד מתקדם, מהחלל הגיע. כן. אבל בפרספקטיבה נוספת בכלל, אני אלוהים ואני בוחר הכל. אז למה בכלל להציג את ההפרדה? זאת אומרת, אולי יש מהפרספקטיבה. נכון, ואם תדע את כולם, תחווה את כולם בו זמנית. מיליארד פרספקטיבות. אין, אין, יש בסוף סוף. למה? תבדוק. אם אני טוען שיש אין סוף, ואין הפרדה בין האמת לשקט, כמו שאתה מציג את הדברים. כאילו, אם אני מצד אחד, אני חושב על משהו ואני חושב על אמת מסוימת, אוקיי? רק כך אני אומר, אני לוקח את הצד ההפוך, כאילו זה לא קיים, אז אני מגיע לזה שזה שקר. בעצם זה... לא, אתה מגלה בסוף שגם הוא אמת. אז מה הוא היה מבחינתו לפני? ההוא שגם הוא היה אמת, מה זה אמת חלקית? ביטוי של האמת. לאמת כמה ביטויים? כן, אני יודע שקשה לך להבין את זה. זה כמו תחשוב, אין סוף. זה המספר הכי גדול. לא, אז האמת זה משהו אחד או כמה? זה גם וגם. תמיד תזכור שזה גם וגם. אני לא יודע לך ליצור את ההפרדה הזאת. אני לא יוצר הפרדה, אני לא יודע לך ליצור הפרדה. כי אתה אומר לי, זה אמת, ו... אני בסך הכל אומר... ביטוי אחר אתה תמצא שמה. זה משהו במעגל הצופי, אתה אומר. תקשיב, מצד האמת האמיתית, פנימית, אין לי מה לדבר איתך בכלל, כי הכל נכון באופן מוחלט בכלל. אבל למה להגיד את זה נכון? מי קבע, נכון ולא נכון זה אותו דבר? תבדוק, נכון, אז גם כן זה אותו דבר. אז תגיד גם לא נכון. נכון, לכן אני אומר לך שזה לא נכון. מה, מה קורה איתכם? חכה, תכף אנחנו נמשיך בפילוסופיה. אני לא מבין, אני לא... תקשיב, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. למה פנימית? למה דווקא פנימית? אני אתן לך דוגמה, תקשיב. מה עושה אותה מיוחדת? יש כמה רבדים, נגיד ברובד הפיזיקלי, יש לך את הרובד של בני האדם ששונים מהדומיהם, ויש לך את הרובד שכולנו אטומים. במה הם שונים? במה שונה הרובד הזה? תקשיב, האם אתה מסכים שאתה שונה מהשולחן במשהו? האם אתה מסכים איתי שיש חוויה של שוני בינך לבין השולחן? יש שוני, אני מסכים שיש שוני. האם אתה מסכים איתי שברמה פנימית יותר אתה והשולחן זה, השניכם זה אטומים? אתה מסכים איתי שברמה פנימית יותר הכל זה אלקטרוני, ברמה פנימית יותר זה יותר? יש יסודות, אוקיי. ברמה בסוף, נכון. המקום והזמן הם בכלל ישות אחת. בכלל, בסוף המקום והזמן הם בכלל ישות אחת. אוקיי, אני מסכים עם זה. ואיך זה יכול להיות? רגע, אם זה אחד, אז איך זה שניים? תשמע, לגבי המקום והזמן, אני מחתמת, אני לא בדקתי. תבדוק את זה, במה עשוי המקום? במה עשוי המקום, במה עשוי הזמן? מדבר אחד, בסוף תגיע שהם עשויים מדבר אחד. שהם באו, אתה אומר שהם באו ביחד. אתה לא אומר שהם באו ביחד? אתה מכיר מישהו שלא אומר שהם באו ביחד? אני לא יודע. לפי המפ... אפשר להוכיח את זה, לפי המפ... לפי המפץ הגדול הם באו מחומר אחד, לפי היהודים הם באו מחומר אחד. אוקיי. אם תגיד שהכל קדמון, תשאל לא יכול להיות זמן בלי מקום, לא יכול להיות מקום בלי זמן, שניהם קיימים אחד בשני, ושניהם הזמן הוא מעין זמן, המקום הוא מעין מקום. אני הולך איתך על זה, אוקיי. לאן אני מגיע מפה? תקשיב, יש שוק שבן אדם מקבל אותו, אוקיי? לא, אני לא מבין לך את ההקשר של המקום והזמן לאמת, אתה מבין? אני מסביר לך. אני מסביר. האדם חווה את החיים בצורה של נפרדות. זה מאוד סיבה, לא רק ככה חינכו אותך. כי ככה גם השכל שלך עובד. כשאתה קם בבוקר, אף אחד לא חינך אותך זה ימין וזה שמאל. אתה מראש הבנת שזה שניים שונים. יש לך גם, אני ראיתי הרצאה שאתה בעצם גם מראה, שהנפרדות היא בעצם אחדות. צריך להראה את זה. מאיפה הנפרדות? מאיפה באה הנפרדות? אני רואה, תקשיבי, אני לא אשם שהחיים כאלה, אוקיי? תבואי בתלונה ליצרן, תגידו לו, תקשיבי, למה עשית את החיים מסובכים? אני בעיני זה דברים פשוטים, אם... תקשיבי, את אף פעם לא התעסקת בנושאים האלה, לכן זה נראה לך מוזר. אם עכשיו היית באה לסין, את חווה אותי כמו סינית, נכון? כמעט. פעם ראשונה שהיית באה לסין, זה היה לך מאוד מוזר. היית בסין שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים, היית דוברת סינית. זה בכל תחום זה ככה. עוד, עוד, ועוד, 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 את תבין את זה כמו שאני מבין את זה, זה לא שונה. אם עכשיו יקחו אותך לסין וזרקו אותך לסין, בעוד כמה שנים אתה יודע לדבר סינית כמו סינית. כן, כן, כי הוא מדבר, אני מסכים איתך, עכשיו מה לעשות? נכון? צריך לכבד גם אותו. נכון או לא? אז רגע, אני רוצה להוריד את זה, אני רגע רוצה להסביר את זה בשפה שלהם. שנייה. האדם חווה נפרדות מעצם קיומו. אתה כאדם, אף פעם לא לימדו את הילד, תקשיב, זה אתה ושם זה לא אתה, כי הוא תמיד הרגיש שזהו וזה לא הוא. הוא תמיד הרגיש שזה ימין וזה שמאל. אף פעם לא צריך להיות, אתה יודע? פה ושם זה שני מקומות שונים. אף פעם לא לימדו אותך שפה ושם זה שני מקומות שונים, נכון? אף פעם לא לימדו אותך שלפני ואחרי זה שני זמנים שונים, כאילו זה ברור, לא?
לפני ואחרי, זה שני זמנים שונים, פה ושם, זאת אומרת, חוויית ההפרדה, נגיד שאתה רוצה משהו, אף אחד לא לימד אותך, אתה יודע, כשאתה רוצה לאכול, אתה לא רוצה לא לאכול, ברור, כאילו, נכון? אוקיי, החוויה של ההפרדה בין לאכול, לא לאכול, זה כאילו דבר שהוא ברור, כאילו, מה אתה מסביר בזה? עכשיו, העניין הוא שיש פה עניין נוסף. אם האדם היה חוקר לעומק את המציאות, מה זה אמת, מה זה שקר, את כל הדברים האלה, הוא היה בסוף חוטף מה שנקרא זפת השמש. היה חוטף מכה שמש. מה הכוונה? הוא היה כאילו מקבל כמו מכת חשמל רצינית, שאתה מחליפה לו את כל המנגנון. מה הכוונה? אם האדם יחקור דבר אחד עד סופו, אם האדם יחקור כל דבר עד סופו, נגיד הוא ייקח את הרצון שלו וינסה עד הסוף להבין למה אני רוצה את זה, הוא בסוף יגיע לפרדוקס. מצד אחד הוא יבין בוודאות שהוא רוצה את זה, אני מאוד לא רוצה למות, אני מאוד לא רוצה שיהיה לי סכרת, ואני מאוד לא רוצה שיפטרו אותי, אבל מצד שני בו זמנית, אם הוא יתבונן פנימה לתוכו, למה אני רוצה, למה אני רוצה, מה הסיבה, אם הוא יסתכל פנימה, בו זמנית הוא יבין שאין שום היגיון בכך שהוא רוצה את זה ולא רוצה את זה. ואז, ואם אתה באמת מבין את זה, שרגע, מצד אחד אני יודע בוודאות שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל מצד שני אני יודע בוודאות שזה לא באמת משנה לי. בוודאות לי שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ובוודאות לי שזה לא משנה לי. שניהם בוודאות. אם אתה מצליח להגיע לוודאות שוודאי לך שדבר ויפוחו נכון, זה משנה לך את כל תפיסת המציאות שלך. אבל אז גם אין לי אתגר להמשיך בכיוון אחד. יש לך, כי את לא הקשבת. את הבנת אותי? כן. תסבירי לך. לא, באמת, הוא אומר, תמשיך לרצות את אותו דבר ותעשי הכל בשביל להשיג אותו, אבל תוך כדי תביני שזה גם אם לא תשיגי אותו, זה לא משנה. אבל אני מסביר לה איך. כמו משחק, כמו משחק שיש בש. אתה רוצה לנצח, אבל זה לא משנה אם תפסיד. אתה רוצה להשיג אותו. אתה באמת רוצה להשיג אותו. אבל לא משנה. את לא מבינה, כי את, תקשיבי, אני אסביר לך. את עושה, אומרת, את כאילו, את בכלל לא הבנת מה אני אומר, את אומרת, את, מה, תקשיבי, את כרגע רוצה להיות בריאה, לא רוצה סכרת, נכון? את חושבת שאני מנסה לשכנע אותך שסכרת זה טוב. לא, לא. לדוגמה, את אומרת, המנך. לא, לא. אבל אם, לא, כי אני... אבל אם אני בודקת 5 פעמים ביום, ואני לוקחת את התרופות האלה, אז יש לי אתגר, ואני כן אומרת, כי אני לא רוצה להגיע ל-whatever. אבל אתה אומר, באיזשהו מקום אני יכולה להגיד גם, לא כל כך משנה. אני לא אומר את זה. אז איפה האתגר כן לעשות? אני מסביר לך. אני מבטיח לך כמו לכל אחד אחר. אם תתבונני לתוכך ותגידי אני רוצה, ותגידי לעצמך אני רוצה להבין אחת ולתמיד למה אני רוצה להיות בריאה, אני חייבת להבין את זה, לא מוכנה שום פשרה, אני אבין את זה, ואם לא אני עולה לגג הקרוב וקופצת, למרות שזה לא יעזור לך, אבל אני רוצה בכל מחיר להבין, ואם אלוהים יגיד שאין אפשרות להבין, אני אירה בו ואני אבין בכל זאת. אין דבר כזה אין אפשרות להבין. אני רוצה להבין אחת ולתמיד, למה אני באמת רוצה להיות בריאה? אם תעשי את זה, את בסוף תגלי שאת בכלל רוצה להיות חולה כמו שאת רוצה להיות בריאה. נכון שאת ממש רוצה להיות בריאה? נכון שאת ממש לא רוצה להיות חולה? אם את תסתכלי פנימה לתוכך עד הסוף, את בסוף תגידי, רגע, אני בכלל רוצה להיות בריאה כמו שאני רוצה להיות חולה. למה? למה שתראי את זה בסוף? אני לא יכולה, אני לא מבינה את זה. ברור, כי זה נראה לך לא הגיוני בכלל. גם לא שם, צריכה לבדוק את זה בעצמך. אני מתחייב לך. אם אני מתחייב לכל אחד, זה 100% הצלחה. 100%. אם תלך עד הסוף, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, עד לסיבה הראשונה, מובטח לך שתרצה להיות חולה כמו שאתה רוצה להיות בריא. שתרצה שיכאב לך כמו שאתה רוצה שלא יכאב לך, בדיוק באותו מידה, ובו זמנית, אתה גם כן תהיה בעולם הזה שאתה, זה דבר שהוא לא הגיוני, אבל ככה זה. ועכשיו, זה נראה לך לא הגיוני, אתה אומר, רגע, אבל זה לא הגיוני, לא, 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 זה ככה, ואתה תיישר את עצמך לפי זה. זה כל הרעיון. אתה אומר, מה שאני יכולה להבין, שאתה אומר, זה שאני חולה, בסכרת, יש לזה איזה מין... את רוצה עכשיו להיות חולה. אה, יש לזה? יתרונות? לא. שלמות, מושלמת, זה הכי טוב, זה הכי טוב בעולם. לא רק יתרונות, אין לזה שום חסרונות. זה הכי טוב, אין לזה שום חיסרון. לא באמת יכולה להבין את זה אבל ככה.
אני לא אומר לך שאת עכשיו צריכה להאמין לי. אל תאמיני לי, אני רק נותן לך קו חשיבה. את יכולה להגיד, תקשיב, מעניין. רק נותן לך קו חשיבה, שתביני. זה עניין של נחישות ורצון. אם את ממש רוצה לחוות את זה, אני מראה לך את הדרך. אתה יכול להגיד, לא בא לי. בא לי לאכול פיצה. בסדר? אני אומר לך, אם את רוצה, אני מראה לך את הדרך. עכשיו, אני אגלה לך סוד, כשאת רוצה... לשאול את עצמי עוד ועוד ועוד ולהגיע לעניין למה אני רוצה להיות בריאה. כן, אם תעשי את זה, בסוף תגלי שזה לא משנה בכלל, ואת תחווי את זה. את תרגישי את זה. עכשיו תסתכלי, כשאת, יש לך סכרת ואת לוקחת מזריקה לעצמך, אם היית פיקחית, דיינו משתמשת בשכל שלך יותר, יש לך שכל כמוני, רק את לא משתמשת בו כמוני, משתמשת בו יותר, אז תוך כדי שאת לוקחת תרופה נגד סכרת, כדי לא להיות בסכרת, תוך כדי זה את היית יודעת שהסיבה שיש לך סכרת זה כי את רוצה שיהיה לך סכרת. ואז במילה את לא יכולה לכעוס על זה שיש לך סכרת, כי את רוצה שיהיה לך סכרת. כי את היית חווה את עצמך... אל תאמין לי. אני, תקשיבי, אני לא, אני אתן לך קו חשיבה. אני, תשמע, קו חשיבה, אבל בשבילי, אם אני מאמצת או לא מאמצת, זה או שאני חושבת... לא, אל תאמצי אותו. לא, אל תאמצי אותו, תבדקי אותו. טוב, תקשיבי, בוא נעשה אחרת. אם פעם יקרה לך איזה דבר רע, ולא תדעי מה לעשות, תגלי שיש דרך שאליעד הבטיח שמוציא אותך מהברוך, אוקיי? תזכירי, תרשמי בפתק כזה קטן, תשימי בלב. אם יום אחד אני אסתבך באיזה משהו ולא יהיה לי שום פתרון, שום דבר לא יעבוד, אני אסתכל לתוכי, אליעד אפני, אליעד אמר, שאם אני אנסה להבין למה אני רוצה, אני עוד ארצה את זה בכלל שרע לי. תזכרי את זה. כל פעם שרע לך, בוא נצא לך, כל פעם שיש משהו שאת לא מוצא חן בעינך בחיים, תשאיר לך, אבל למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? אם תתבונני פנימה, תגלי שיהיה לך יותר טוב. זהו, זה קו חשיבה. קו חשיבה אומר שאם אתה מתבונן פנימה, אז אתה לא ננעל על הרצון הסופי. אני אתן לך דוגמה פשוטה. בן אדם הולך למקרר, רוצה לשתות מיץ תפוזים. הוא רואה שאין מיץ תפוזים. מה הוא אמור להיות? מבואס. אבל אז הוא אומר, רגע, אבל למה אני רוצה לשתות מיץ תפוזים? כי בא לי סתם לשתות משהו קר. אז אני אשתה קולה. אז הוא רואה שגם אין קולה. אז הוא מבואס. הוא אומר, רגע, אבל למה אני בכלל רוצה לשתות קולה? כי בא לי לשתות משהו קר, אז אני אשתה מים. אוקיי? ואז הוא גם רואה שאין מים קרים, נגיד. אוקיי, אז הוא פעם מבואס. אז הוא הולך עוד יותר פנימה. רגע, אבל למה אני רוצה לשתות מים? מים קרים, כי בא לי כי אני צמא. אז אני אשתה מים הברז. הוא כאילו פחות מזדהה עם הרצון הסופי, והוא יותר הולך לרצון הפנימי. ואז נגיד לדוגמה, אין מים בברז, בסדר? הפסקת מים. רגע, אבל למה אני רוצה לשתות מים? כי אני מיובש. אז אני אוכל פרי. ויהיה לי אותו דבר. אז הוא רואה שאין פרי, בסדר? ואז הוא אומר, רגע, אבל למה אני רוצה? הנה, עכשיו היה בחדשות, דוגמה, עכשיו היה בחדשות, אחד שנתקע במעלית 18 שעות, הערב היה. בסדר? פה, כן, פה בארץ, לא, ערב היה בחמש. ונתקע במעלית 18 שעות, עכשיו, מה קרה שם? הוא היה במעלית, מה עושה בן אדם שהוא נתקע במעלית? מתחיל לצועק, תצילו אותי, תצילו אותי, אבל מה לעשות שאף אחד לא ענה? אז הוא טיק טק קלט, רגע, למה אני צועק? כי רע לי פה, אבל אם אני אמשיך לצועק, יהיה לי עוד יותר רע, כי אני כבר מאבד כוחות. צריך לשמור כוחות לאחר כך, אז הוא הפסיק לצועק, לחיכה לאחר כך. זאת אומרת, כשהוא הבין, רגע, למה אני בכלל צועק? כי אני רוצה לצאת, מה זאת אומרת? רגע. אבל הרצון לצאת הוא לא הרצון הגדול ביותר. הרצון להרגיש טוב הוא יותר... למה אני בכלל רוצה לצאת מהמעלית? כי אני רוצה להרגיש טוב. אז אם מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, אז עכשיו זה לא משרת אותי הצעקות שלי. אז אני לא אצעק. כאילו מסתכל פנימה. נגיד שאין לך עכשיו מים בברז ואין לך אוכל בבית. רגע, אבל למה אני בכלל רוצה לאכול? כדי להיות מאושר. אז אם אני אכעס, אז אני אהיה פחות מאושר, אז אני לא אכעס. אתה הולך פנימה לתוכך. זאת אומרת שככל שאתה מתבונן פנימה, אתה פחות מזדהה עם הרצון הסופי. זה הרעיון. ואז אתה חווה את האחדות. ואם יהיה לך מים, אתה תשתה. אבל... תגידי, איך אתה הגעת לכל התורה מהחיים? סבלתי מספיק. לא באמת. עונה לך, סבלתי מספיק. ופתאום... והייתי גם מספיק אמיץ, למרות שלא לי ברירה. כי אם אתה סובל מספיק, אין לך ברירה. אתה מאבד את הפחד. אם ממש רע לך, שום דבר כלום מפחיד אותך. תגדירי לסבול, תעשי יותר, סבלתי מספיק. מה שאפשר לסבול, סבלתי. אבל זה הגיע לך בתור הערה? לא, אין לי ברירה. לא, זה תוצאה. אני, יש פה בחור נחמד, קראו לו רבי נחמן. רואים, אני מקדם את הספר שלו, הספר הכי טוב בעולם. בסדר השני, שלי ושלו. בכל מקרה, הוא הבטיח...
שיש, הוא קודם כל הבנתי שהוא לא שקרן. מסיבות כאלה ואחרות, זה הדבר שהתבסס אצלי בגיל צעיר שהוא לא שקרן. אמרתי, אם הוא אמר משהו, זה...